וברכה קראנו פרשת השבוע, פרשת לך לך. התורה כותבת לנו על אודותיו של אברהם אבינו עליו השלום. כל הפרשיות האלה על אבות הקדושים באו ללמד אותנו את הדרך שבה נלך לעבוד את הקדוש ברוך הוא בצורה הנכונה ובצורה הרצויה לפניו. פרשת השבוע פותחת ויאמר השם אל אברהם לך לך מארצך וממולדתך ומבית אביך אל הארץ אשר אראך. הניסיון, ניסיון של לעזוב את המקום, את המולדת, את המקום של בית אביו וללכת לארץ אחרת. רבותינו, בזוהר הקדוש דרשו את העניין של לך לך מארצך וממולדתך ומבית אביך, את המילים לך לך. אומר הזוהר לך לך זה בגימטריה מאה. למד, כף, זה חמישים, פעמיים, בגימא תראה אומר הזוהר, מלמד שהקדוש ברוך הוא, גילה לאברהם אבינו את העניין של מאה ברכות. חז"ל דרשו מהפסוק, ואתה ישראל מה השם אלוקיך דורש מעמך, כי אם ליראה את השם אלוקיך, ללכת בדרכיו, לאהבה אותו, דורשים חז"ל, אל תקרמה מה אלא מאה מכאן שאדם צריך לברך כל יום מאה ברכות. שמונה עשרה יש לנו בכל תפילת עמידה, תשע עשרה ברכות, ברכות השחר, ברכות הנהנים. בסך הכל, כל יום ביום אדם מברך מאה ברכות את הקדוש ברוך הוא. אז חז"ל דורשים את זה מהפסוק, מה השם אלוקיך שואל מעמך? אל תקרמה אלא מאה. דעת, רוב הפוסקים, שזה רק דרבנן, הבהג מנה את המאה ברכות כאחד מהמצוות, תרי"ג מצוות, זה חידוש גדול מאוד. הירא גם הולך בעקבותיו של הבהג. הפשטות שזה דרבנן, אבל זה חיוב שחז"ל חייבו לברך מאה ברכות ביום, תקנת חכמים קדמונית. הטור מביא בשם רב נטרונאי גאון, שדוד המלך תיקן את זה, היו, לא עלינו מתים מאה בחורים מישראל. הוא עמד ותיקן מאה ברכות ונעצרה המגפה מאה ברכות זה תקנה קדמונית מאוד כאן בא הזוהר ואומר דבר מאוד מחודש הדיבור הראשון של הקדוש ברוך הוא עם אברהם אבינו המילים הראשונות מה שכתוב לנו בתורה לך לך אומר הזוהר כאן במילים האלה הקדוש ברוך הוא רמז לאברהם אבינו את העניין של מאה ברכות וכמו שמסתיים האמירה הראשונה והיה ברכה. והיה ברכה, הקדוש ברוך הוא רמז לו, אתה תברך אותי, אתה תאמר כל יום ויום לפניי מאה ברכות, אני אברך אותך. זה חידוש גדול מאוד של הזוהר, שאנחנו צריכים להבין את המשמעות שלו. אם זה היה הדיבור הראשון של הקדוש ברוך הוא לאברהם אבינו, למעשה הדיבור הראשון של הקדוש ברוך הוא לעם היהודי, אז מה... חייב להיות שיש במאה הברכות האלה איזה כוח שורשי, איזה משהו יסודי, זה לא מצווה פרטית, זה דבר יסודי, זה דבר שיש ממנו תוצאות גדולות. גם הדרשה של חז"ל, מה השם אלוקיך שואל מעמך, אל תקרא מה אל המאה. גם כאן מבואר שזה דבר מאוד שורשי ומאוד יסודי. הזוהר מוסיף ואומר שהנשמה כשהיא יורדת לעולם זה נמשל ללך לך של אברהם אבינו היא יוצאת ממקום גבוה תחת כיסא הכבוד היא יוצאת ממקום שמתאים לה ממקום ששייך אליה מולדתה בית אביה והיא באה פה לעולם כדי לקדש פה את שמו יתברך אומר הזוהר הקדוש מלמדים אותה דבר ראשון, את הכוח של המאה ברכות. נותנים לה כוח רוחני לברך את הקדוש ברוך הוא בכל יום מאה ברכות. שוב, רואים כמה הדבר הזה הוא בסיסי, כמה הדבר הזה הוא יסודי. למעשה, רואים אצל אברהם אבינו הלאה גם את הכוח המיוחד שלו עם לברך את הקדוש ברוך הוא. אברהם אבינו הפיץ את האמונה בעולם. אברהם אבינו הגיע לעולם לא מאמין, לעולם שסוגד לפסלים, לאלילים, לעולם רחוק מהקדוש ברוך הוא מאוד. ואברהם לימד את הבריות שם שמיים. אברהם הכניס בעולם את הידיעה שיש מנהיג לבירה. בכל העולם. אברהם אבינו היה בעולם של... עמים רבים וגויים שונים ומשונים עם כל מיני סוגים של תרבויות הוא לא נבהל משום דבר הוא עמד ולימד והצליח רצה השם את פעולו, והוא הצליח להכניס בעולם הרבה מאוד אמונה ההצלחה הסופית תהיה בביאת משיח צדקנו שאז מלאה הארץ דעה את השם כמה ימים לים מכסים וכולם יכירו את מציאותו יתברך ואת הנהגתו יתברך אבל אברהם אבינו כבר העמיד את עצם העניין ופרסם את האמונה בעולם. איך הוא פרסם את האמונה? ואיתה אשל בבאר שבע, ויקרא שם בשם השם כל עולם. אומרים חז"ל, אברהם אבינו נטע במדבר אוהל גדול ורחב ידיים, וכל מי שהיה מגיע לשם הוא היה נותן לו לאכול ונותן לו לשתות. הוא היה מסיים את האכילה והשתייה, הוא היה בא לשלם, הוא קיבל. אברהם אבינו היה אומר לו, לא אני, ממני קיבלת, אלא מבורא עולם. היה מלמד אותו את הברכה היחידה, שעם הזמן ציווה אותנו עליה הקדוש ברוך הוא, הברכה היחידה דאורייתא, ברכת המזון. לימד אותו אברהם אבינו לברך ברכת המזון, הם היו מברכים את הקדוש ברוך הוא, ועל ידי כך הם היו מתחברים ומגיעים לאמונה. זאת אומרת, כשאברהם אבינו את מפעל חייו ללמד את האנשים אמונה, ללמד לאנשים דעת את השם, מפעל חייו היה דרך ללמד אותם ברכות, ברכת המזון. זה מאוד מתאים למה שאומר הזוהר, שלך לך, כשהקדוש ברוך הוא שלח את אברהם אבינו לארץ ישראל והבטיח לו, והגדלה שמך, הבטיח לו, ונברחו בך כל משפחות האדמה. כולם יקבלו ממך תועלת, אתה תהיה אור לעמים. אמר לו הקדוש ברוך הוא המפתח מאה ברכות. הוא נתן לו את המפתח להפצת שמו יתברך בעולם על ידי מאה ברכות. ודבר פלא, באותו דור של אברהם אבינו, גדול הדור, היה אדם שמבוגר ממנו בהרבה, שם הבן של נוח. שם הבן של נוח היה אדם גדול מאוד. אנחנו אומרים בתפילה, אלוקינו ואלוקי אבותינו, אלוקי אברהם, אלוקי יצחק ואלוקי יעקב. נוח, כשהוא בא לברך את הקדוש ברוך הוא, הוא השתמש במטבע מאוד מחודש. ברוך השם, אלוקי שם. זאת אומרת, שם היה עבד השם, שם היה דבוק בקדוש ברוך הוא. כמו שכתוב על נוח בעצמו, את האלוקים מתהלך נוח. גם שם היה דבוק בקדוש ברוך הוא, הוא עבד את הקדוש ברוך הוא בכל כוחו, אלוקי שם. ושם היה ממונה על העבודה, שם היה נחשב הכהן הגדול של האמונת האמת של האמונה בקדוש ברוך הוא. כשאברהם סיים את מלחמת המלכים, פרשת השבוע, פרשת לך לך מה שקראנו, יצא לקראתו ומלכי צדק. מלך שלם הוציא לחם ויין, והוא כהן לכל עליון. אומרים חז"ל, זה שם בנוח. הוא כהן לכל עליון, הוא היה כהן לפני הקדוש ברוך הוא. אבל יש בפסוק הזה מיעוט. והוא כהן לכל עליון. אומרים חז"ל, הוא כהן, ואין זרעו כהן. שם היה כהן לבד, הזרע שלו לא התכהן. למה? זה כתוב בתהילים. בפרק שמדבר על אברהם אבינו, נשבע השם ולא ינחם, אתה כהן לעולם. שם, כהן, אבל הכהונה לא המשיכה ממנו והלאה. נשבע השם לאברהם אבינו לעולם, נשבע השם, אתה כהן לעולם. למה? על דברתי מלכי צדק. בגלל הצורת דיבור של מלכי צדק. היה איזשהו חיסרון בצורת הדיבור של מלכי צדק. ואברהם אבינו זכה לכהונה כיוון שהיה חיסרון בדיבור של הכהן גדול הנוכחי של שם, זכה באברהם אבינו. מה היה החיסרון בדיבור של מלכי צדק? פה בפרשה. ויברכהו ויאמר שם בן נוח פוגש את אברהם אבינו אחרי מלחמת המלכים, הוא מברך אותו. ברוך אברהם לכל עליון קונה שמיים וארץ. הוא ברוך כל עליון אשר מגן צריך בידיך. אז הוא ברך את אברהם, הוא ברך את הקדוש ברוך הוא. אמר לו על זה אברהם אבינו, לכי מקדימים ברכת העבד לרבו. הוא הולך לברך את הקדוש ברוך הוא, שהוא עשה פה תשועה גדולה. הוא מברך את אברהם אבינו שיצא כגיבור למלחמה. הוא היה צריך להקדים את הברכה לקדוש ברוך הוא לפני הברכה לאברהם. על זה עברה הכהונה מזרעו של שם, ארפחשד, שלח, עבר, שהיה קדוש עליון, נביא, זה עבר מהם לאברהם אבינו ישר. זה דילג, תשע דורות, עבר ישר לאברהם אבינו. למה על דיברתי מלכי צדק? רואים עוד הפעם את היסוד של ברכה, ברכה. אברהם אבינו הרוויח את הכהונה, כי הוא ידע להקדים ברכת... רב לעבד, הוא ידע להקדים את הברכה לקדוש ברוך הוא מעל הכל, מאה ברכות. כל זה כתוב, כל זה נאמר בפרשה, התפרש בדברי חז"ל, אבל אנחנו צריכים להבין לנו, מה הנקודה הכל כך יסודית של מאה ברכות. אם אנחנו לא נבין את זה, לא בטוח שנוכל להשתמש בזה. כדי לפעול רוחנית עם קניינים רוחניים, אדם צריך להבין את המהות שלהם. לתת לזה את הלב, לתת לזה את ההתלהבות, להרבות בזה על ידי שהוא יודע את המהות של הדברים. לפני 200 שנה נפל דבר חמור בעם ישראל. התחילה תנועה של השכלה. הם קראו לעצמם השכלה. למעשה, זו הייתה תנועה של אה, בריחה מהיהדות. שאנשים יהודים למעשה עמדו ופתחו את עצמם להפך ככל הגויים בית ישראל. אני חושב שחלק מהם אפילו כך אה, כינו את הפעולות שלהם. ו... המצב היה קשה וחמור, היה מאבקים בהרבה קהילות, היה מאבקים בהרבה מקומות, זה הסתיים בשואה. השתיקה, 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 רחמנא ניצן התמנה סעתם, היה שואה חמורה מאוד, קשה מאוד, קשה מאוד לקרוא עליה, קשה מאוד לשמוע עליה, אבל מוכרחים, הדברים קשים מאוד. לא פחות קשה לשמוע על המלחמה, ממש, ממש מלחמה, שניהלו ביהדות אותם אנשים שלקחו לעצמם להילחם ביהדות. הפלא שהתנועה הזאת לא נשענה רק על אנשים שהחליטו למרוד בקדוש ברוך הוא. לא. התנועה הזאת נשענה על אנשים שבעצם רצו כן להיות יהודים כשרים ששומרים תורה ומצוות. הם היו אפילו הרוב. אולי הם לא היו המוליכים, אולי הם לא היו המנהיגים, אולי הם לא היו היוזמים והפועלים, אבל הם היו הרוב בגל הראשון של תנועת ההשכלה. הם קראו לעצמם, אהיה יהודי בעוליך ואדם בצאתיך. אתה תהיה בבית, תשמור את כל התורה והמצוות מלא בינך לבין עצמך. הרי עיקר עבודת השם זה אדם כלפי קונו. תהיה אדם יהודי מלא. אבל כשאתה בא במגע עם הבריות, תבליט יותר את הצד האנושי שלך. תבליט את הצד של האדם שלך. אתה לא צריך לכל צעד ושעל לפרסם שאתה יהודי ולחרוג מאחרים ולהביע את הבדלנות שלך מאחרים. תהיה אדם בתוך, תהיה יהודי בתוך הבית ותהיה אדם כשאתה יוצא לרשות הרבים. ודגלו בזה יהודים רבים, הם אמרו אבותינו, נרדפו על ידי הגויים, רדיפות קשות. היום הגויים נפתחו לנו ופותחים לפנינו את השערים, נותנים לנו להיכנס לאוניברסיטאות, נותנים לנו ללמוד מדע. אהיה היהודי בעוליך ואדם בצאתיך. פה אתה לא צריך להדגיש את היהדות שלך. מיותר להתווכח אה, רעיונית על העניין הזה, שאלה פרי באושים. כל כך מר ונמהר כמו השואה. אבל, בכל אופן, איך מבחינה רוחנית, מכזאת מין טעות, צומח כזה דבר של התנתקות מהקדוש ברוך הוא, וריחוק, והתבוללות, וירידה, ושקיעה, ועיבוד כל הערכים היהודיים, ולמעשה עיבוד היעד של כל העולם, כי אין... יעד אחר לעולם חוץ מאשר הצלחה של עם ישראל להיאחז בקדוש ברוך הוא ולהוריד את השכינה חזרה פה ללמטה לעולמנו שלנו שזה מקור הטוב של כל העולם והתברכו בזרחי כל גויי הארץ על ידי ההצלחה הרוחנית של עם ישראל כל הגויים כל העולם כולו מקבל ברכה והצלחה התשובה שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם בשתי מידות שמוכרחים את שניהם. במידת החסד, זה העיקר. במידת הרחמים, החסד, הנתינה, ההתפשטות, ובמידת דין. מי יכול לעמוד במידת הדין? מידת הדין. למה לא מספיק מידת החסד? כי זה גם חורבן. לתת ולתת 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 ולאנשים אין, אין טעם במה שמקבלים ואין קניין במה שמקבלים ואין מאבק ואין סיבה, אין נתינה, אין שכר, אין עונש, אין מערכת של תגמול ושל פעולות על ידי המעשים של האדם שזה היה האדם אמיתי שבן אדם יזכה על ידי מעשיו ועל ידי הפעולות שלו. אברהם אבינו המידה שלו הייתה מידת החסד, להיטיב ולתת. מידת החסד זה ריבוי התפשטות, נתינה, הורדת שפע, הארה. זה מצוות מאה ברכות. מאה ברכות זה לפרסם, לקרוא שם השם על כל דבר, להביא את הידיעה בקדוש ברוך הוא על כל צעד ושעל. לגלות את מציאותו יתברך בכל מקום, לא לתת להסתרה ולצמצום ולדינים ולמניעות, להפך, על כל דבר להביא עוד הכרה במציאותו יתברך. ברכה לקדוש ברוך הוא זה המשכת שפע ממנו על כל דבר ודבר. כשאדם מברך את הקדוש ברוך הוא על פרי עץ, אז הוא מבקש. מהקדוש ברוך הוא לגלות שפע וברכה על פירות העץ. הוא מכריז שהוא יודע שהברכה היא מהקדוש ברוך הוא, שהטובה זה מהקדוש ברוך הוא, והוא מבקש מהקדוש ברוך הוא להרבות את הטובה. עוד יותר, לעשות עוד יותר. ההכרה בזה שזה הקדוש ברוך הוא ברא ונתן, היא שלובה יחד עם זה שהקדוש ברוך הוא ימשיך לתת, ויהיה עוד טובה בעולם ועוד ברכה בעולם. אברהם אבינו שהמידה שלו הייתה מידת החסד, הדיבור הראשון של הקדוש ברוך הוא איתו היה, זה לא מספיק לתת לאנשים אוכל, זה לא מספיק להיטיב לאנשים טובה פיזית. אתה צריך להיטיב לאנשים לחבר את הטובה שלהם איתי, כי אני מקור הברכה, אני מקור הטוב. תברך, תלמד אותם לברך, תברך איפה שאתה פונה, מאה ברכות, כל דבר טוב שאתה רואה בעולם, תברך אותי על כך. שזה יתרבה עוד יותר השפע, שיתרבה עוד יותר הטובה. קריאת שם שמיים על דבר, זה לא רק הכרה בזה שהקדוש ברוך הוא עושה אותו, אלא זה גם בקשה והמשכת שפע שהקדוש ברוך הוא עוד ירבה את הטובה, עוד ירבה את הטובה. יהודי בבית, ולא יהודי, לא יהדות, אנושיות, בלי... הנשמה של האנושיות, בלי ידיעת שמו יתברך, בשאר המקומות שאדם הולך, זה דינים, זה צמצום, זה הסתר, זה ללכת בידיים ולצמצם את הקשר שלנו עם הקדוש ברוך הוא, להפוך אותו למשהו קטן, מצומצם, מכוסה. לא מתפרץ, לא גדול, לא מתרבה. זה הפך אברהם אבינו, זה הפך מה שהקדוש ברוך הוא לימד את אברהם אבינו. לא, אתה הולך ואתה נכנס למקום אתה מקבל כוס מים, תברך אותי על זה. זה שפע, זה ברכה, זה טובה. עשרות מיליוני אנשים מתו במלחמת העולם השנייה. חמישים מיליון נוצרים. המוני אנשים, סבל שאי אפשר בכלל לתאר במילים. השורש... שנכנס, לצערנו, בעם ישראל הרוח לצמצם גילוי כבוד שמיים, להקטין אותו, להפוך אותו למשהו קטן. העולם הוא לא כזה, אתה תהיה כזה לבד, אל, אל תשווק לעולם את הכרת שמו יתברך, אל תהיה אברהם אבינו. תהיה בבית יהודי, אל תוציא את זה החוצה. לא טוב. מאה ברכות. לאן שאתה לא הולך, תזכיר שם שמיים. תרגיל אותך, תרגיל את הבריאה לכבוד שמיים, והקדוש ברוך הוא, בכל המקום אשר אזכיר את שמי, אבוא אליך וברכתיך. אתה קורא שם שמיים, המקום מתברך, הדבר מתברך, העולם מתברך, אתה מתברך. לך לך ואהיה ברכה. מהברכות אתה תהיה מקור לברכות, איפה שאתה לא תהיה, תהיה מבורך. זה מה שנוגע אלינו. כל הזמן, והנקודה הזאת היא נקודה שלא משנה את המצב המקומי של הבן אדם. היצריות לא מפריעה לזה. זה רק הכרתיות. לדעת את החשיבות של הזכרת שם שמיים על כל דבר ודבר. להביע אמונה, להביע חיבור, להביע יהדות. כל הבעה כזאת היא גורם שמוסיף ברכה ונותן ברכה. השם מזכה אותנו, שנזכה ללך בדרכיו של אברהם אבינו, להרבות כבוד שמיים, ועקב ההגדלת כבוד שמיים תבוא גם ההגדלת הטובה והברכה לעולם, ונזכה כולנו לברכה שלמה תמיד אמן ואמן.